גזלו מאיתנו את האסבסט והעישון באוטובוסים. עכשיו הם רוצים את הפלסטיק שלנו. כל דקה נזרקת לים כמות של מסעית זבל שלמה של פלסטיק. בן אדם אוכל כמות של כרטיס אשראי בשבוע. אנחנו טובעים באשפה ואפשר לעשות את זה אחרת. זה לא גזירת גורל. אבל לא כולם משתכנעים מהעובדות. יש לי תחושה שיש פה איזה דת עולמית גדולה שנקרא דת הסביבה. וכמו כל דעת, לימדו אותי פה שאסור לעשות כפייה דתית. כבר למעלה מ-50 שנה, שארגוני הסביבה מנסים לשכנע אותנו שפלסטיק מזיק ושיש לצמצם בצריכתו. אבל פלסטיק עשוי מנפט, ולתעשיית הנפט יש השפעה מזיקה על הסביבה, ובעיקר על המוח שלנו. כל שנה דוחפים לנו עוד פלסטיק מיותר, תוך הקפדה על אשליית המחזור, בשביל המצפון. מה קורה עם כל הפלסטיק אחרי שזורקים אותו למחזור? האמת שאני יודעת שכלום. צעצועים, בגדים, נראה לי, פליז, זה עשוי מפלסטיק? או יעשו מזה צנחות, פלסטיק, או יעשו מזה כוסות, פלסטיק, או... כל מיני סלסלות לירקות וכאלה. וכמה מהפלסטיק באמת מגיע למחזור? 15% במקרה הטוב. 20%? בערך 40%, אני פסימי כאילו. מה האחוז שממחזירים פה? לדעתי יותר קרוב ל-3-4% אולי, משהו כזה. למעשה, רק 9% ממוצרי הפלסטיק בעולם מגיעים למחזור. השאלה היא, למה? היום פט ופלסטיק קשיח, אפשר לקנות אותם במעל 500 שקל לטון. אין סיבה שאני אשלם עליהם, או מישהו אחר יעשה את זה, ישלם עליהם 130, 140 שקל בשביל למיין אותם. לכן כלכלי, זה לא עובד. לא כלכלי, אבל חובה. בישראל חוקק חוק למחזור בקבוקים, ולאחריו חוק האריזות. חוקים אלו הטילו על תאגידי המזון את האחריות למחזר את האריזות בהן נמכרים מזון ומשקאות, כדי שלא יתאמנו באדמה לאחר שנת 2020. מי שעומדים מאחורי תאגיד המחזור עם חברות המשקאות, בראשן קוקה קולה, מבחינתם תאגיד המחזור היה אמור להיות כלי שבו מפחיתים את הזיהום שהם עצמם גורמים. באיגוד האירופי, תאגידי המחזור מטפלים ב-50% מהפלסטיק. פנינו למשרד להגנת הסביבה, שהודע כי בישראל לא עומדים ביעדי ההטמנה. ונגד המשרד הוגשה עתירה בנושא. כמו כן, המשרד הבהיר כי קיים קושי במחזור אריזות הפלסטיק, ולכן יעדי המחזור לא השתנו משנת 2012, והם עדיין עומדים על 22.5% בלבד, שהם חצי מהיעדים באיחוד האירופאי. ומה קורה בינתיים בישראל? כמה טוב שהפוקוס של הציבור מכוון למחזור בפחים הכתומים, במקום הירתמות למאבק לצמצום צריכה וייצור של מוצרים מפלסטיק. אנחנו מרגישים טוב עם עצמנו שזרקנו את זה לפח הכתום, ואז איתו הם עושים אריזות לשישיית קוקה קולה מפלסטיק במקום הקרטון שהיה שם קודם. אפילו מקלות לארטיקים ראיתי שעושים אותם במקום מעץ, עושים אותם מפלסטיק. מייצרים שימושים בכוח שזה עוד פעם אחת שאי אפשר יהיה למחזר אותה יותר. ומה עושים עם האריזות שאי אפשר למחזר? כל זה פלסטיק. כל החומרי ניקוי, כל המוצרים, הכל מפלסטיק. אפילו זה, שזה מתכת, אבל זה פלסטיק. גם הגבינות, החומוסים, הנקניקים,
הכל פלסטיק. עולם הפלסטיק. גביעים של קוטג' ומעדנים שבינתיים אין להם פתרון מחזורי. כל הנושא של מוצרים מולטי ליירס, כל החטיפים וכולי, עדיין, במקום ללכת להטמנה, עדיין ריקאברי עדיף על ההטמנה, ולכן, אמנם הם לא מייצרים עוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר, אבל זה הולך להשבה, זה מחליף שימוש במשאבי טבע בנשר, וזה מצוין. אז מה זו בעצם השבה? לא כל הציבור יודע שזה בעצם שריפה של פסולת לייצור של אנרגיה. וגם תאגידי המחזור יכולים להשיב פסולת לאנרגיה. זה מאושר, זה תקין. אתם קוראים לזה השבת אנרגיה כדי לנסות לגרום לזה לראות חיובי יותר. משרפות מעבירות את הזיהום שאנחנו רואים בעין והופכות אותם לזיהום אוויר שאנחנו לא רואים אותם כמו שצריך. אז אם לא להטמין למחזר או לשרוף, אולי אפשר לגלגל את הפסולת לחול? לא את כל הפסולות אפשר למחזר בארץ, ולכן חלק מהפסולת מיוצאת למחזור בתשתיות בחו"ל, במפעלי מחזור בחו"ל. זה מותר, אפשר לעשות את זה. פלסטיק לדול מושמידלרי הוונלרן, בונה היץ' מיוזולמדן, טורקיה יהיה הוצ'גולדנז. אין באמת פיקוח. כאילו מבחינתנו שלחנו את זה, ועל הבב אללה ומה יהיה שם בהמשך. והטורקים... בעצם הזול שם, כוח האדם, זול שם חשמל, זול שם מים וכו' וכו' וכו'. זה סוג של הקטנת ראש, הסרת אחריות. חברות המשקאות צריכות לעשות את הדרך שלהם, לבנות את אבני הדרך, להראות איך הן מתכננות להפחית את הזיהום שהן מייצרות. זה גם במחזור וזה בעיקר בהחלפת חומרי הגלם שהם משתמשים בהם לחומרים שהם טובים יותר ושאפשר לטפל בהם בצורה טובה יותר, כי פלסטיק קשה למחזר. יש פה משהו שלדעתך אין בו פלסטיק בכלל? לא, הכל מפלסטיק. אם יש פה עלויות נלוות, מי שעושה הון מהכסף שלנו בזה שמוכרים לנו את הבקבוקים ומוכרים לנו את הפלסטיק והאריזות מלכתחילה, הם אלה שצריכים לשלם את זה ולספוג את זה. דוח חדש של גרינפיס ארצות הברית חושף את הקשר בין תאגידי המזון והמשקאות, שהם מזהמי הפלסטיק הגדולים בעולם, לבין תאגידי הדלקים המזהמים, כך שהאינטרס הוא להגביר את הייצור ולא למחזר. ומה נעשה עם כל הפלסטיק? נחיה ונראה. הייתה טירונות מאוד קשה, הייתי מאוד אאוטסיידר שם. היו לי הפרעות שינה, היו לי גם הפרעות אכילה אז באותה תקופה, היה לי ממש ממש קשה. בתור לקבל את הנשק פתאום ניתן לי ממש חרדה, והתחלתי ממש לפחד ולבכות. הרגשתי באמת באיזשהו שפל, הבחנו לי דיכאון קליני. היא שמה את הנשק על השולחן ומבקשת ממני לגעת בו. ואז זה הפך להיות ממש אגרסיבי, כאילו ברמה שהיא ככה מתחילה לגעת בו, ואת רואה ולא קורה כלום, ותחזירי אחריי. ואני כאילו בוכה ובוכה, ומאחוריי עמד קמן, ולא עשה כלום. והגעתי ממש להתקף חרדה רציני, ובסוף פינו אותי באמבולנס. סניר וטל עברו תקופות נפשיות קשות בצבא, המלוות בהתקפי חרדה, סיוטים והתעללויות, עד שהבינו שהדרך היחידה להיחלץ היא על ידי קבלת פטור על סעיף נפשי. אלא שבצבא מצביעים על עלייה בכמות הפטורים מסיבה נפשית בשנים האחרונות, ורואים ב-6.8% המקבלים פטור נפשי כתופעה מדיגה שיש להילחם בה. אנחנו פעלנו כדי לחקור את הדברים הרבה יותר לעומק, להקטין את היקף הפטור הנפשי, בהגדרה. הערך או האתוס של השירות הוא נשחק. העלייה כלולה בכמות הפטורים. האם זה נתון שמניח את הדעת? לא רק מניח את הדעת, זה נתון שהוא בחסר. באוכלוסייה הכללית יש הרבה יותר מזה אנשים שסובלים ממחלות של הרגש. במקום לראות את המספרים בקונטקסט הזה ולהגיד יש בעיה, יש נשר נפשי וכו', זה למעשה פופוליזם. כל האנשים אמרו לי כאילו, מה באמת? על מה השתחררת? אמרתי שהיה לי חרדה מהנשק, והיה זה כזה, באמת? כאילו, באמת היה לך? או שסתם עשית כדי להשתחרר? וכאילו, בואי, תכלס אמצאת. גם בצבא לא הצליחו להאמין, בתכלס.
הקבנית הראשונה הייתה בטירונות, היא לא בדיוק האמינה לי. היה לה טונו קצני, אני לא רואה בעיה שתמשיך להיות פה. אין פה, אין לך איזשהו משהו חרי, אני לא קונה את זה. אני חושבת שההנחה שאנשים מתחזים בשביל לקבל פטור נפשית היא חלק מהעניין של התפיסה המיליטריסטית הזאת, שאנחנו צריכים להסתיר את הרגשות הקשים שלנו אם אנחנו מתמודדים איתם. ואני חושבת שאפשר לחשוד גם שהרבה מאוד אנשים משקרים שהכל אצלם בסדר בזמן שדברים הם לא בסדר. התופעה של התחזות היא שולית, גם בלשכות הגיוס וגם בשירות. חיילים לא באים לקבנים כי טוב להם. חיילים באים לקבנים כי רע להם. לדעתי זה בור שהרבה פעמים קבנים נופלים אליו, הוא משקר לי, הוא לא משקר לי. ואם הוא משקר לי שהוא עושה פיפי במיטה, אבל מאחורי זה יש מצוקה אחרת. עדיף לשחרר חיילים שקצת הגזימו, אפילו עבדו עלינו, ואלה מקרים נדירים, מאשר להשאיר בשירות חיילים שברור שלא מתאימים לו. אתה מספר הערב על תוכנית חדשה, תוכנית שמנסה איכשהו להילחם בתופעה הזאת. כן, בעיקר באלה שמתחזים ומשיגים פטור צבאי כדי לא לשרת בצבא. והדרך לעשות את זה של צה"ל היא לפתוח מאות תפקידים שיהיו לבעלי פרופיל 21 על רקע נפשי, כמובן כל אחד והאילוצים שלו. קיבלת פרופיל 21 על רקע נפשי, בוא לשרת בצבא, אין לך פטור. זה אומר שמאמיסים על אותה מחלקת בריאות הנפש חיילים שצריך לעקוב אחריהם ולוודא את שלומם הנפשי באופן קבוע, אולי אפילו יום אחרי יום, זה בטוח יעלה את שיעור ההתאבדויות בצה"ל. אז האם המערכת מסוגלת להתמודד עם הנטל לגייס עוד חיילים עם בעיות נפשיות? לאחרונה, מבקר המדינה ביקר את איכות המערכת על אי ממושן של הפניות פסיכיאטריות, זמני המתנה ארוכים והימנעות מביצוע מעקב יזום אחר חיילים הסובלים מקשיים. המערך מוגבל ביכולות של מבחינת המשאבים שנותנים לו. יש פחות מדי קבנים, יש פחות מדי זמן לכל קבן. כל סוף של שיחה עם קבן, אני אמרתי שאני מבקשת טיפול, אני רוצה טיפול. וכל פעם שמזמנים אותי מחדש אצל הקבן, הוא רק שואל אותי כזה, יש לך מחשבות אובדניות? לא, אוקיי. אני מקבלת פה החלטה לגבי ילד בן 16 וחצי, לגבי העתיד שלו, לגבי סימון נפשי שלו, הבחנה שלו, שיש לי חצי שעה, שעה לכל אחד, שאני לא תמיד מאשרים לי להכניס את ההורים, שההורים הם חלק מאוד מאוד מרכזי. כלומר, היו מצבים שחשבת שמישהו צריך להשתחרר והיו לחצים עלייך להשאיר אותו? כן. אני רוצה להאמין שעמדתי בלחצים האלה ושמתי את המקצועיות במקום הראשון, אבל זה לחץ מאוד מאוד קשה, וזה גם לא רק לחצים ישירים. אתה חלק מהמערכת, אתה מזוהה איתה. גם רצו שאני אקבל כדורים. אני הייתי מאוד נגד זה, כי אם הכל היה בסדר עד שהגעתי לצבא, אז למה אני צריך לאלץ את עצמי להשתייך לצבא ולנסות לשנות את עצמי מבפנים? זה כאילו היה כזה קצת הסתובב בעולם עם איזשהו סעיף שהוא כאילו לא קשור אליי בכלל. ככה זה הרגיש. זה בעיקרון כל התיק הנפשי שלי מצה"ל. ואתה חושב שמה שכתוב פה זה נכון עליך גם בחיים שלך באזרחות? בדידות לא, אני לא מרגיש בודד. ירידה בענה לא, אני מאוד מאושר, אני מאוד שמח, אני יודע לחיות מה שנקרא. בתקופה שאחרי השחרור, השלים שניר את חלומו ובחר לתרום ולייצג את המדינה במשלחת של הסוכנות היהודית באמריקה. איך זה מסתדר? כל התכונות האלה שכותבת פרעת הסתגלות ובדידות וקשיים חברתיים ואפילו דימוי עצמי, בן אדם שנמצא כמה חודשים בארץ זרה ולהדריך ילדים ולהיות אישיות לדוגמה, איך זה מסתדר עם ההבחנה הזאת? תראה, זאת שאלה מאוד יפה. בסופו של דבר זה חלק מהאופי שלי. יש לי את היכולות האלה ומנטליות צבאית היא משהו שהוא גדול עליי. גם טל, שהובחנה עם הפרעת חרדה הפוגעת בתפקוד היומיומי, מתפקדת מצוין כבת שירות לאומי בפנימייה לנוער בסיכון. אני כאילו נמצאת במקום של נוער בסיכון בעבודה הכי אינטנסיבית שיש, מהבוקר עד הלילה, ואין לי שום חרדה שפוגעת לי בתפקוד היומיומי, כאילו, בכלל. יש לי נערות שלפעמים הן נמצאות איתי בחרדה, ואני אומרת להן,
אני פחות מבינה את זה, אולי תוכלו תדברו עם טל, כאילו תעזור לכם לעבור את זה. היה לי ממש מקרה כאילו כזה. זה מה שמחבר אותי לבנות, זה ממש עוזר לי כאילו להבין אותנו, נגיד ברגעים שאין חובות חרדה, אז כאילו לדעת מה לעשות. בישראל 2021, הצבא עדיין פועל בגישה של צבא העם. הוא ממשיך למלא את התפקיד שיועד לו, לגייס את כולם. כדי להראות שהוא מצליח בכך, הוא חייב להגדיר את מי שאינם מגויסים כבעלי הפרעה פסיכיאטרית, או לציירם כמתחזים ושקרנים. הם לא רוצים לייצר הרגשה שזה נורמלי או רגיל שאנשים לא מתגייסים. הם לא רוצים להודות בזה שיש אנשים שזה פשוט לא מתאים להם. הם רוצים שאם מישהו מקבל פטור מהצבא, זה יהיה בגלל שיש לו בעיה אמיתית וחד משמעית. בגלל שזה בעצם דרך להגיד, הדבר הנורמלי הוא להתגייס. הייתי צריכה לעבור כאילו את הסיוט של החיים שלי בשביל לקבל פטור ולהגיע לשירות לאומי. זה לא הגיוני, כמה שצריך להילחם במערכת הזאת בשביל לצאת ממנה. אני שחר פרץ, אני בת 18, וב-31 באוגוסט אני אסרב להתגייס לצה"ל. קיבלתי את ההחלטה הזאת מתוך האמונה שאני לא רוצה לפגוע במיליוני בני אדם בשטחים ובעזה, שאני לא רוצה לקחת חלק במערכת הדקנית והאלימה שממשיכה לדכא ולהרוג. ההחלטה שלי לסרב הגיעה מתוך מפגש עם בני נוער פלסטינים ופלסטיניות שפגשתי במחנה קיץ בסוף כיתה ח', ובעצם מאותה שנה המשכתי לפגוש אותם בכל שנה ושנה, והתגבשה לי ההבנה שאני לא רוצה לפגוש אנשים ששחיתי איתם בבריכה במחסום כשאני עם נשק ושהם מבקשים לעבור. אני לא רוצה לפגוש אותם כמספר במחשב של מודיעין ולהחליט האם לדווח עליהם או לשלוח עליהם פקודה להוצאה להורג או כל דבר אחר. מגיל מאוד צעיר במדינה הזאת אנחנו מתרגלים לרעיון שאנחנו מתגייסים לצבא. אנחנו מתרגלים לרעיון שמדים זה חלק טבעי מהמרחב הציבורי, שרואים מלא נשקים באוטובוסים בימי ראשון. ואני חושבת שההחלטה לא לקחת חלק בדבר הזה, ההחלטה לא ללבוש מדים, ההחלטה לא להחזיק נשק, היא החלטה אמיצה ולא מובנת מאליה. החלטה שמאוד מאוד קשה לעשות אותה במרחב הזה, שמקדש חיילים, שמקדש את המוות, שמקדש גיבורים מתים, שהרחובות בו קרויים על שמם של מפקדים ובבתי ספר בכל שנה עושים טקסים וצפירה ואין דרך אחרת. אני בחרתי לא לגשת לקבל ולא לגשת לבעלת מצפון. חשוב לי לקבל את הפטור שלי לא מאחורי הדלת, אלא לפניה. חשוב לי שכמה שיותר אנשים יוכלו לשמוע, לראות, ובכלל להכיר שיש אנשים שלא מתגייסים, שיש אנשים שמעבירים ביקורת על מה שהצבא עושה. למרות שידעתי שאני לא רוצה להתגייס, בהתחלה לא ידעתי באיזה אופן אני רוצה לעשות את זה. וכשראיתי סרבנות וסרבנים אחרים מסרבים ובאופן פומבי מצהירים שהם לא מוכנים לקחת חלק במציאות הנוכחית בישראל, בעזה ובגדה המערבית, זה גרם לי לרצות להיות חלק מזה, לרצות להיות חלק מהתנועה הגדולה יותר שמתנגדת לאלימות בצורה ברורה וגדולה ובקול חזק. בעיניי לסירוב יש השפעה אדירה. יש השפעה אדירה על בני נוער, יש השפעה אדירה על פלסטינים ופלסטיניות, ויש השפעה על אנשים בעולם כולו שרואים שאפשר לעשות משהו אחר, שאפשר להחליט ללכת בדרך אחרת, בדרך לא אלימה. אני הייתי רוצה שבני ובנות נוער שנמצאים לפני הגיוס שלהם, לפני צו ראשון, ישאלו את עצמם שאלות על המקום הזה שהם נמצאים בו. ישאלו את עצמם וממש יחקרו מה קורה בצבא. מה הצבא עושה לאנשים אחרים? על מי הצבא מגן ואת מי הצבא הורג? אני לא מפחדת להיכנס לכלא, אני אפילו מחכה לזה ברמה מסוימת.
הסרבנו הגיבור! כל הכבוד! לחשוב שאני עוד חודשיים יהיה פה בכלא, זה מחשבה מאוד משונה. לחשוב מה אני אעבור, מה אני ארגיש, האם אני אשמע את הצעקות. אבל אני מקווה שיהיה טוב ושאני אתרגש מזה שכולם מגיעים לתמוך. אני מאוד מאמינה במה שאני עושה ובהחלטה שלקחתי. ואני מחכה להתמודד איתה. אני רוצה להגיע לנקודה שבה אני מסרבת ובאופן פעיל מתנגדת למה שקורה. שתהיה לנו שנה של הרבה בריאות ושינוי חברתי, שנה של הרבה יותר שקט ושלווה. כדי שתהיה זו שנה טובה באמת, זו צריכה להיות שנה של שינוי מדיניות. שנה של הגדלת מאגר הדיור הציבורי, שנה של העלאת שכר המינימום, של הגדלת קצבאות הקיום. כולי תקווה שבשנה החדשה ממשלת ישראל תיקח על עצמה סוף סוף אחריות למאבק בעוני ולקידום הביטחון התזונתי של אזרחי ישראל. בהדיה القريه تفترض تفتخر البنيه التحتيه والخدمات الاساسيه مثل المياه والكهرباء والخدمات الثقافيه والاعمال وتطوير الاقتصادي. للسنه القادمه اتمنى لكم سنه جميله وجيده، سنه صحيه وعادله ومساواه لجميع المواطنين والاعتراف بالكره الغير المعترف بها. אני מאחל לישראל שתקציב לביטחון תזונתי יעוגן סוף סוף בספר התקציב של המדינה, וכך הזכות הזאת תעוגן סוף סוף, ולא נצטרך לריב עליה מדי שנה ושנה, כי נמאס. ממשלת שינוי יקרה, הגיע הזמן לשנות. אין סיבה להטיל פיקוח על לחם לבן או על סוכר. הגיע הזמן להטיל פיקוח מחירים על ירקות, פירות, דגנים, קטניות. זה הזמן. זה זכות של כל בן אדם גישה לאוכל בריא. וגם יהיה פתרונות לטווח ארוך שאנחנו נהיה בחברה אזרחית, שוויונית ומזינה. אנו מאחלים שנה בה נראה את האדם שנברא בצלם אלוקים. שנה בה הממשלה תעבוד יחד, לא רק הרווחה והבריאות, אלא כלל המשרדים, חקלאות, כלכלה, אוצר ומשפטים, כולם ישפו לעבודה משותפת למען הקיום בכבוד. כך שאף אחד ואחת לא יצטרך לבחור בין מזון לדיור לתרופות. ממשלת ישראל, אנחנו מצפים לדאוג לבני נוער בסיכון, שלא נשארו מבית ספר כי הם רעבים. כמו שיש תוכנית ארוחות בבתי ספר יסודיים בפריפריה, חייבים להכיל גם את התלמידים בחטיבות ובתיכונים לנוער בסיכון, כדי להבטיח שהם יוכלו ללמוד. مع افتتاح السنة الدراسية في مدارسنا العربية نطالب الحكومة بتخطيط سياسة عادل لتوفير الأمن الغذائي لطلابنا في مدارسنا الخاصة ولمجتمعنا العربي بشكل عام. دمتم بخير. אני רוצה לאחל שנה טובה. שנה שבה ממשלת ישראל תעסוק בחיבור המגזר השלישי לפעילותה למען החברה הישראלית. רק יחד אנחנו נוכל לכל אתגר. תהיה לנו שנה טובה ומבורכת. שנה טובה. סוגיית מבקשי המקלט האפריקאים כמעט וירדה מסדר היום הציבורי, אבל ההצגה אדם לא חוקי שהתקיימה בפסטיבל שייך הברק בטבעון מנסה לספר לציבור הישראלי על המציאות המורכבת של עשרות אלפי בני אדם שעדיין חיים כאן ללא מעמד וללא היכולת לחלום. אני עומד מדארפור סודן בארץ 10 שנים ועדיין אדם לא חוקי. אני חשלו מארטריה בארץ 8 שנים, עדיין אדם לא חוקי. הפרויקט הזה בעצם התחיל עם פתיחת מתקן חולות. בסוף 2013, תחילת 2014, קהילת ישראל פתחה את המתקן הזה כדי לייבש אותם, כדי להרוג להם את הזמן שהם ירצו לעזוב מרצון. הצטרפתי לתיאטרון חולות ב-2016, שהייתי בחולות. ואני זוכרת שאני כל כך נדהמתי, והרגשתי שמישהו נתן לי איזשהו אגרוף בבטן, ולא האמנתי שאדם שנמצא
אולי מרחק כמה צעדים ספורים ממני, חווה זוועות כאלה. ניגשתי לכן אחרי ההצגה ואמרתי לו, אני בפנים. I joined חולות תיאטר at a time when I didn't have any option to spend my time. I was in a detention center. הפעם האחרונה שפגשתי את אבא שלי, שהייתי בגיל 16, 7 שנים עד היום. אבא שלי היה 25 שנה בצבא, ופתאום הוא לא אמר לאף אחד ולא חזר. אנחנו ניקח אותך לצבא. בגלל זה אני גם ברחתי מהמדינה, בגלל הצבא. אנחנו עובדים בשיטה שנקראת תיאטרון המדוקאים של אוגוסטו בואלה ברזילאי. התיאטרון הוא כלי ליצירת אומנות, גם למאבק אקטיביסטי ולפוליטיזציה, ותהליכים כמו תרפויטים. וכשפגשנו את האפריקאים במתקן חולות, הם הבינו את זה מיד. תחנה הבאה, גשר קרקע. ישראלים ומבקשי מקלט נמצאים ביחד באותו חלל ובאותו זמן ונוקטים פעולה, ואיזושהי שותפות ואהבה נורא גדולה עוברת לקהל. זה אפשרי, זה המסר. יש גזענות פה. זה אתה מרגיש כי אתה שחור ו... מרגיש שמסתכל עליך ואני, כאילו, אתה מסתכל את הצבע שלך, זה ממש קשה. גם אני, כמו רבים מהסביבה הקרובה שלי, הייתי איזשהו תוצר של מנגנון פחד. אימאלה! וכשהגעתי לקבוצה, אז דווקא גיליתי קהילה כל כך עדינה ועדיבה וכל כך שונה ממה שראיתי בתקשורת או ממה ששמעתי, הבנתי עד כמה בקלות. גם אני הייתי יכולה להיות חלק מהעדר שהולך אחר איומים והפחדות. We are in the limbo. We don't know what would happen tomorrow. You can't treat people in a way that they can totally vanish or be emotionally destroyed forever. הם באים מרצח עם, הם באים מדיקטטורות, והם עשו את המהלך הזה בלית ברירה. רק במדינת ישראל, מתוך המדינות הדמוקרטיות בעולם, אדם יכול להיות 6 שנים, 8 שנים, 10 שנים, 12 שנה, בלי מעמד. שום דבר. לא פליט, לא מגורש, לא תושב זמני, כלום. שרפו את הכפר שלי. איבדתי את אח שלי, אדם, ואת אמא שלי, אווה. It really gave me a confidence how to express myself. And it was an amazing tool that I've been using since then. זה חלק מהמשפחה שלי, זה המשפחה, אני מאמין בה שהיא משפחה שלי פה בארץ. We are not a danger here to this country or to you guys. We came here, just needed your help. משהו יותר זול אולי, אתה יכול להביא אולי מהמחסן אחי? אני? כן, זה משהו מתחיל להתפשט פה, אתה יודע, זה... מה קרה היום? אני לא עובד פה! בחלקו השני של המופע, הקהל מתבקש להפוך מצופה פסיבי לשחקן אקטיבי ולהציע פתרונות לסיטואציות יומיומיות שמועלות בהצגה. גליה עושה את הדבר הכי חשוב בתיאטרון, וזה להשיג גבול. היא לא מקבלת את הקו, היא קמה לא להיות בגבולות ששמו לנו. ליאור נכנס, הוא רוצה לעשות פעולה. אני יצאתי לדרך הזאת, אם להיות כנה, לא הכרתי אף אדם שחור. ולא דמיינתי שכעבור 5 שנים אני ארגיש עם חלק מהם ממש משפחה. וזה לא דבר קרוב למה שדמיינתי שאני ארגיש.